הייתי נשוי, לי הייתה אשת חיל. היו לי גם סטפות ועובי של מייל. אז יצאתי מילדונת למסע של חורבן. כך למדתי לשתות ולעשן עד אובדן. טוב לסרק ונשים מופקרות, הם יכניסו אותך עמוק לצרות. טוב לסרק ונשים מופקרות, הם יכניסו אותך. רוצה לראות הופעה? רוצות לראות הופעה? מה? אוקיי. יש חוג כאילו משהו? בואו נשיר שישמעו. בואו נשיר. או, שמיון קנדה. עוד פעם. את מחלטת את השיר. היי אנצ'ו! היי אנצ'ו! מן החול הצהוב מטיל קטל בבזים וחבר פלני חיינצ'וף! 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 ראיתי הכל, לא ראיתי דבר! ינצ'וף האבן! ראיתי הכל, לא ראיתי דבר! ינצ'וף האבן! על קצת פרסומת לארסי קולה סביב שלוחי אוזניו רק ישראלי ממערכת הכריזה שוב היפן שוב היפן יד כריזה שוב היפן מטלטל כנף במרטפי מרטפים ומעליו גבר בחולצה חגיגית אמריקנית הנה הנה היינצ'ו היינצ'ו 10 שנים קודם לכן שמיים תחולים כמו טישר תוציאת הביניים מקום שיונח בו קניון הנגב בודדים עצמות ואני בנירוש ואני ביינצ'וף! אני ביינצ'וף! היינצ'וף! היינצ'וף! בזרוע שלך! מוצץ! מוצץ! היינצ'וף! תודה של ענת באדמה בין מסע! היינצ'וף! תחילת עוד התשעים ובסייד הלשעבר פורס את כלפה ברוד ומדויק וחוסף בלב של חור לשם מה אני אתה ינצ'וף באהבה הינצ'וף! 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 ואז הקניון שלוש קומות בדגל מטומן יגלי וקומת המסעדות שקשו באהבה נוצותיו כעולית האור ומחייך תעל האש
ותוכה את הקניון ואת דודם. תלחך את הסחורה של פוקסמן, את דור הבר של בורגראץ'. ראית הכל? עוד לא ראית דבר? לעולם נורא זה ומת קניון שערערה אין שוב אדם שערערו אין שוב ינשוף שערערו חיוכו תודה רבה הסמל אני רק בן 18 עם תוספתן מגורה אני אוהב לנעוס בטון יש לי ידרך התופרת על הקו חתופרת ומשאיר מחס בביקון תאמין שיש לי מרסן יש לי נערה יש לי תקלה שטע עם שיגרון אני לא רוצה לשאול אני אוהב בתיכון איזה אמור?
תספור, תספור. עמוד 16 בשירון, צהלה כאן. מאיפה אני יכול לקחת את השירון הזה? אני רוצה אחד. אנחנו נשלח לך באינטרנט. אולי גם אפשר להשאיר פה, אפשר לשאול את רואי צ'יקי. תשאירו לי אחד. נראה לי שאפשר להשאיר לי. פשוט רגע. יושע, אפשר להשאיר להם שירון? אפשר להשאיר להם? אז תשאירו אותם. מה נשמע לו? אתם תגידו, אל תספרו לי על השואה, ואני אגיד משהו. אל תספרו לי על השואה. במגרש כדורגל כמו קופים ששחקנים אתיופים נוגעים בכדור. אל תספרו לי על השואה. ותדחו את ניסת הזהות המזרחית לתוכניות הלימוד הממלכתיות. אל תספרו לי על השואה. ותחזיקו בנשק גרעיני, גרעיני, כימי, ביולוגי. אל תספרו לי על השואה. כי לא בשביל המדינה הזאת הם מתו. אי אפשר לכתוב חוליגונית בעברית שתזדיין השירה המודרנית החדשה. מזדיין? אפילו זה נשמע צורם בעברית. לא קנדיל ושגור כמו פאק. בעברה אחת משתגרת. גם כל השגרות האלה, נו באמת. ותפרקו משפט חלול לחלקים ולקבל משמעות מיסטית. שירה מודרנית. פוסט מודרנית. פוסט מודרנית. המורה שלי אמר שפרוזה זה אפור ושגרתי, אז אני מעדיפה פרוזה של משוררת מיוסרת של שירה חלוצית, מחלצת בולשיט מראש חלול ודח חלק. זה הומור פנימי, פוסט פנימי, מתיימר ומודע להתאגרותו המשרת את כוונות ארס פואטיות, ארס פתטיות, סליחה נמוכה, עשו לכם את זה? יש מישהו שמנהל את העניינים כל הזמן. יש עוד שירון. יש עוד שירונים. עמוד 16. תודה. זו תהיה התמונה היחידה שלי פה. הכל יחזור, נעשה שוב. תגיד מה לא שמעת ונעשה את זה שוב. הכל זה שירים בי, הכל, זה קטע. וואו, זהו שירה של המשוררת צהלה כאן, סיפרה לי בפה. אתה מתכוון צהלה כאן, סיפרה לי בפה.
אוקיי, בסדר. תספור טילים וחיילים, רכבים מדהים זכו, נאט שלנו של האויב, אורי הבורות והאום. תספור את המתים ואת אלו שנשארו, הפלט למחבלים, לאלו שעלו. תספור כמה ירינו וכמה ירו עלינו את ההרוגים שלנו ואש כוחותינו. תספור כמה מתים יצביעו על תיבור את הרוב שקטו למה נתון שהופיע בתקשורת. תספור זמני מצפון מצמור, הפחד מפחלים אמיתים, אך במנצלעים לשנה שאנחנו מסוגים. תספור חפים מפשע, מלבנונים זה לא נוגע, לגבי ערבי ישראל האם לספור איש לא יודע. תספור כמה וכמה ירו עלינו את ההרוגים שלנו ואש כוחותינו. תספור כמה מתים יצדיקו כל תקבורת ארוך שקלו לי הנתון שהופיע בתקשורת. תספור בכל המונוטון ערב שוקולד ויין. חדרה. חדרה. רגע, יש שם דור. אין אמור. אין אמור. אין אמור. זה שיר קצר, הוא לא פוליטי, הוא לא מלחן. מיכל דר, מחיאות כפיים. וואו! גם השיר שלי הוא לא פוליטי, למרות שמישהו אמר לי שהכל פוליטי. זה שיר על בחורה, זה פוליטי. ענן השראו. פוליטי. פוליטי. ככה צריך לצור פוליטי. זה שיר על בחורות פוליטי. של בייחוד. תודה. יש לך חוצה ירוקה אפרוס, יש לך רגל ארוכה אפרוס, עד דקה דקה כמו חכה גבוהה כמו חכה אפרוס. אוהבת ימים נעימים אפרוס, אוהבת גברים עם ספמים אפרוס, מלאכים נדמים שלוקחים סמן לבושים וז'קטים פתוחים. אבל לעולם לא אומרת חבל, וגם לא אומרת כאן סוף של פתגם. אכן היא אומרת הכל רק בחן, תראו שגם זה ייתכן מה טוב. היא יודעת לשיר ברחוב בכיף, היא יודעת גם קצת לרחם שושי נפלא, שירים נכתבים בשבילה גם אם לא בדעת צלולה. אפרוס, רוצה למקומות רחוקים אפרוס,
אוכלת עלים ירוקים ופוס ושוטה מרקים מזיתים סוכים וצלילי חזותים של תוקים שקבועה לפעמים בשקיעה אפוס פוסה ראשים של צירב פוס בלילות צרועה עם גירה תרועה וביום היא תמיד מפריעה אבל לעולם לא אומרת חבל וגם לא אומרת עד סוף של מתגם אחר היא אומרת הכל רק מכן, תראו שגם זה ייתכן מה טוב. היא יודעת לשיר רחוב מקף, היא יודעת גם קצת לרחף נפלא. שירים נכתבים בשבילה, גנים לא מדעת סלולה, אבל היא נוהגת לטוס לחלל וגם היא דומה קצת ליעקב אגם. התורה מנסה לפצור אוכל קוראים לה גם בת התוכן מה טוב היא יודעת לקרוא ולכתוב בכיף את המרצפות לקרצף נפלא שהיא נכתבים בשבילה גם אם לא בדעת סלולה אני אקריא לכם שיר קצר כדי שאני אוכל להעלות אותו ליוטיוב ולפייסבוק אם תשתתפו לשלוח לי ואז תוכלו לראות את זה בפייסבוק השיר נקרא בחינת בגרות רובכם עדיין לא עשיתם בחינת בגרות אני חושב אבל זה מה שאצפה לכם עם תום הזמן אתם מתבקשים להניח עדים, להפוך את המחברות, לקום מן הכיסאות, לצאת בדממה מן הכיתה, וללכת לראות בערבים. רשימה קרה את זה בבוקר. שיר חזק. אני אקריא לכם שיר שקראתי למבוגרים. הם אהבו, הם אהבו. אז אני מקווה שגם אתם תאהבו. השיר הזה נקרא עם פצצה. כן, זה מצחיק. במקור זה הוא נקרא... יש שיר שנקרא המבום, שמשורר אמריקאי בשם אלן גינזבורג. ואני פי גרסה שאני כתבתי לו, שזה לא תרגום, אבל גרסה. איך זה נקרא? פצצה. עם כזה? פצצה. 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 פצצה? פצצה? הם! פצצה! הם! פצצה! בומבה! בומבה! במי? בומבה? בהם! בומבה! מי פצע? מי פוצע? במי ההפצצה? מי בפצצה? מי רצה פצצה? מי שנפצע רצה? מי שנפצע פוצע? מי בפצצה? מי פיף פצע? מי שפיף פצע פיצה? מי נרצה? מי פצע? מי שפצע מיצה? מי שפצע ריצה? מי בבומבה? מי בבומבה? מי בא? מי בא? מי הבא? מי בבועה? מי בבא? מי בא? בא? מי באו בא? מי באו בא באבו אבו אבו בא? מי ראה? מי ראה בבועה? מי בבועה? מי בא? מי בובה? מי באום? מי אמהום? מי בום? הם בום, הם רצו, הם פצעו,
הם רצו ורצעו, הומרצו, הם ירצו, הם ירצו וירצו, הם רצו פצצה, הם ירצו פצצה, הם פצצה, אנחנו נמצא, אנחנו נפצע, מי פצצה? הפצצה היא הם! מי פצצה? הפצצה היא הם! אנחנו נפמפם, אנחנו נבמבם, נבמבם בם, נבמבמם, נבמבם בם דם, אנחנו נבמבם, אנחנו בהם, אנחנו אוהם, אנחנו אנחנו, אנחנו, אנחנו הם, אנחנו נחנו, הם, אנחנו נחנו, הם, בום! מי רצה? מי בום? מי פצצה? אנחנו פצצה, אנחנו בום, אנחנו מום טמטום, כלום, בום. אוקיי, אז זה שיר בטובב? זה שיר שיש בו סיפור. אז תעקבו אחרי הסיפור. סיפור אמיתי. זה בעיתון, למי שיש את המעיין, זה עמוד 38. בוא נלך אחורה ל-1913 לקלוט מישיגן, עיירת המכרה. ניקח אתכם לנשף חגולת חגים, קוראי נחושת צועדים בהיכל האיתנים. נצעד אל הדלת, נטפס מדרגה, שם עוקבים כולם לתפילי נגידה. זה זמן ללחוץ ידיים לכל מי שנראה נחמד, הביטו בילדים מרקדים סביב עץ חגולה. אתה שואל כמה מקבלים ואם יש עבודה, יספרו לך שליום זה פחות מחמישייה. חוצבים בנחושת, מסכנים את החיים, נשאר רק לבלות את החג עם האישה והילדים. באוויר פטפוטים, צחוק ושירה, ברוח חג המולד על העמק שורה. לפני שתדע, אתה החבר הכי טוב של כולם, תרקוד סביב סביב במרכז האולם. ילדה קטנה ליד אורות עץ המולד, תנגן את הפסנתר, תשמור אתה על שקט בצד. כולם נהנים ואף חוגג לא לחוץ, שביריוני אל הנחושת נקבצים כבר בחוץ. ביריוני הבוס נכנסים לאחד ממפתח, יש אש אחד והם לפתע צורע. אישה מכריזה הכל מתוכנן, תמשיכו לחגוג, אין כאן שום משל. כמה אנשים יראו שלושה או ארבעה, זה רק מור של שוברי השביתה. איש אחד משך את ביתו וניסה לברוח, אבל הבריונים נעלו את הדלת בכוח. אחרים נעשו אחריו, אחריהם באו מאה וכמה, אבל הרוב נאלץ להישאר על הרצפה. הבריונים השטויים צחקו מבדיחות, כשהילדים נרמסים על גרם המדרגות. עוד לא חזיתי במראה כה נורא, נסענו את ילדינו אל העץ שקרה. שוברי השביתה צחקו בלי בושה, ומספר הילדים המתים 73. הפסנתר בשקט שיר אבל כונן, ומעל ההערה שט ירח קריסמס צונן. ההורים ייבבו, הקוראים זעקו בהנחה, ראה מה עוללה תאוות הבצע שלך. יש לי שיר, אני לא בן אדם מעשן, כן, אבל יש לי, זה המעיל שלי. יש לי פה במקרה סיגר בכיס, רגע, בכיס האחר. אני צריך אש, כי המשורר שכתב את השיר הזה, הוא כל הזמן היה תקוע לו משהו בפה. ואי אפשר, זה יוצא יותר טוב שקוראים את זה עם סיגר. יש לי משורר? יש. טוב, אז... זה משורר מקסים. לא יודע. שירה נובלס?
אחר כך נשאיר את השיר הנובלס. בסוף, תסיים השיר הנובלס. נראה של כנובלס. לא נדלק לי כל כך. היי, יש עוד אש אולי. קראו לו ז'אק פלבר, הוא גר בצרפת, בזמן מלחמת העולם השנייה. הוא כתב את השיר הזה שנקרא תמונה משפחתית. אבל לומדים את זה בספרות, לא? לא לומדים את השיר הזה כל כך, זה הולך ככה. האם עוסקת בתפירה. בנה יורה מהחפירה. זה נראה לה לגמרי טבעי, מה כבר רע? והאב, מה עושה האב? האב עוסק בצבירה. אשתו עוסקת בתפירה. בנו יורה מהחפירה, זה נראה לה לגמרי טבעי, מה כבר רע? והבן, מה נראה לו לבן? לבן שום דבר לא נראה. אמו עוסקת בתפירה, אביו עוסק בצבירה, הוא יורה מהחפירה. כשהמלחמה תהיה גמורה, הוא יעבוד עוד חודשים בצבירה. החיים ממשיכים, האם ממשיכה, היא תופרת. האב ממשיך עם הצבירה. הבן לא ממשיך, הוא נורא. האם והאב הולכים אחרי ארון קבורה. צבירה זה לגמרי טבעי, מה כבר רע? החיים ממשיכים. החיים עם התפירה, החפירה. הצבירה, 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 הצבירה. חיים עם ארון קבורה. מדי שמואלוף, הפנתר השחור. אתם צריכים לעזור לי פה, זה שיר ביקורתי קודם כל, אני אומר את המסר כי אני לא... לא תבינו שאני אולי הגעתי פה מ... לא יודע מה. זה הפוך על הפוך נקרא. זה הפוך על הפוך, אז מה שאתם צריכים לעשות זה להגיד ערבית. ואני אשלים אתכם. עכשיו זה הולך להיות כמעט קשה להרבה אנשים פה וגם לי, אבל תלכו עם זה וזה ינקה לנו את המחשבה נראה לי, מהדברים הקשים. תסמן להם מתי לעשות ערבים. אוקיי, אני ארים את היד. אוקיי, בוא נעשה ניסיון. ערבים! אוקיי. קשה. קוראים לשיר הזה... מה קשה? קוראים לזה שימו לב מה קורה על רכבת השפה. וכן, אני שמאלני, אני מודה. אוקיי, אז תשאירו לרגע את הדעות הפוליטיות ונלך ביחד, אוקיי. ערבי! מסריח! ערבי! רגע, לא? סתום, בוא נתחיל מהתחלה, ישוע. ישוע, אתה מאשר! רגע, ישוע לפינה! אוקיי, אני מתחיל מהתחלה. ערבי! מסריח, כלב? ערבי! אל תוכל כמו? ערבי! מה התלבשת? כמו? ערבי! לא, עכשיו אני ארחתי את זה, אני אעשה עוד פעם אחת, אם לא נצליח אותו. לא, לא, עד שאתה נצליח הכל, תמיד מתחילים מהתחלה. אוקיי. ערבי. כלב? ערבי. אל תוכל כמו? ערבי. מה התלבשת כמו? ערבי. אתה מריח כמו? ערבי. איזה עבודה? ערבי. אמא שלך? ערבייה. אוכלת טוב. ערבי. צריך להראות שהם קטנים? ערבי. זורקים את הילדים שלהם על הקיר, אם ילד נדבק על הקיר אז הוא יהיה טייח שיגדל, ואם הוא ייפול במצפה הוא יהיה רצף. ערבי. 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 טוב, הוא ערבי מת. ערבי. מוות. ערבי. מוות. ערבי. מוות. ערבי. תודה רבה. אני רוצה לקרוא שיר שנקרא שיר אהבה לדנה גרידל. למי? לדנה גרידל. היא אולי פה בקהל, לא? היא לא בקהל, לא. לא ירשו לה לצאת את האור. דנה. קולה עם ים דנה גרידלתי את מה שאהבה רוח בקומות העיונות של בניין אל על את הזית הנוסף בסמל גולני את כל העניין, דנה גרידלתי, כל העניין את כואלגנט, דנה גרידלתי את אותיות האבי בגן ולא את ארגמן דם, המהפכה שנקדמה באמצעה דנה גרידלתי, כל אלגן, דנה גרידלתי, כל העניין, דנה גרידלתי. אמנם התנשקנו רק כשהייתי חבוש קסדה במסיבת גג בניסקופת ספה מתה. כן, לא נמשכתי אליי, כשבאת אליי הביתה, ונמרוד נעלם כדי להשאיר אותנו יחד. אבל את
כל העניין תדברי אני מריץ כל טלטל מתבהר וזרח החלק אך לעולם לא היה שלך תדברי למזלך, תנגוידתי, את תשתהיה לבד הלילה, תנגוידתי, בלעדיי, תנגוידתי, ובלעדייך. תודה רבה! בבקשה, רגע טוב. אוסנת איתה סקובלינסקי! שיר על בחור שפרשה במצרים. בין הקורקבן שלי לקורקבן שלך, מתוח הנילוס. בתעלת סואץ, בשפחים, בקליטים, בביוב. אני רוצה לחקור מנהרת אהבה שתחבר בינינו. נגדל של גוברים עליזים שיוחיו ביונים ממולאות. אני רוצה להעתיק את העתיקות שלי והעתיקות שלך לספרי היסטוריה. בסדרות בטלוויזיה החינוכית ולטייל הלוך ושוב בלי גנבים ארכיאולוגיים והכלים ששכחנו לשתוק ונשארו בקירות. אני רוצה לפעול סדר בשטר הסורי אפריקאי שהאדמה תזמין לך שלא לזכור אחד מהם קודם והמנהרה תתמוטט לתוך עצמה ושרידי פגזים יתנפצו בעוצמה וקונפטי ברות ומשחררות בגבולות שיבטבו רק במקום. זה לא משנה אם יחיה אלימות ונגח לעצמנו שריות של אבק נגיד שככה את המילים כולנו נהיה סביב קורטובנים מתקתק סביב קורטובנים מתקתק ש... תעשה את זה מהר. סתם ג'יקייק, סתם עושה. מה זה התיילדת? שיר שנקרא פיוט לימים הנוראים, ערן סלגוב, השיר שפותח כאן את האסופה, את השירות. מי במים? מי באש? מי בידיי? מי תחת ידיי? מי ב-48?
מי ב-5.56? מי בפעולות הגמול? מי ב-67, ב-68, ב-69, ב-70, ב-71, ב-72, ב-73? מי בשנת לילדתי? מי ב-75, ב-76, ב-77, ב-78, ב-79, ב-80, ב-81? מי בסבא ושתילה? מי ב-83, ב-84, ב-85, ב-86? מי באינתיפאדה הראשונה בידיים וברגליים שבורות? מי ב-88, ב-89? מי בידי עמי פופר? מי ב-91? מי בשמי? מי ב-93, ב-94, ב-95? מי בכפר קנה? מי ב-97, ב-98, ב-99? מי באינתיפאדת אל-אקצא? מי בסיכול ממוקד? מי ב-2001? מי בפצצת אטום וחצי? מי ב-2003, ב-2004, ב-2005? מי הפעם בכפר קנה? מי בפצצות מצרר? מי ב-2007? מי בחנוכה של עופרת יצוקה? מי הבא בתור? היה צ'ו! יאללה צ'ו! יאללה צ'ו! יאללה צ'ו! מה זה אפוס? אנחנו נסיים בשיר לימודי שמזהיר מפני סכנות בחיים. את השיר הזה מצאו גם החבובות. תרגום לשיר אמריקאי שנקרא Cigarettes, Whiskey and Wild Wild Women. הייתי מבסוט לי, הייתה אשת חי, היו לי גם סטפות בעובי של מים, אז יצאתי אל גולן למסע של חומה, כך למדתי לשתות ולעשן עד אובדן, טוב לסערק ונשים מופקרות, הם יכניסו אותך עמוק לצרות. נובלס הם כתם על המין האנושי, פרצופי סיגריה נראה כל טיפשי, תיזהר איש יקר, תיזהר אח שלי, בצר אחד אש מטומטם בשני, נובלס אח בנשים מופקרות, הם יכניסו אותך עמוק לצרות, נובלס אח בנשים מופקרות, הם יכניסו אותך עמוק לצרות. חברים, אם הגיל אני נשמע קשים החיים בפניי זה נגדר אספר סיפורי הכואב, הבוטה מה קורה לאדם שקצת ערב שותה נובלס ערב בנשים מופקרות הם יכניסו אותך עמוק לצרות נובלס ערב בנשים מופקרות הם יכניסו אותך עמוק לצרות. עכשיו בבקשה מופלת כתבו על קברי שבבית העלמין כאן שוכב לו קורבן לסיגריות ומין תיזהר איש יקר אל תהיה לאיש סדום השן מרלבורו לייט ושתי ג'וני אדום נובלס ערק בנשים מופקרות הם יכניסו אותך עמוק לצרות